אוקיי, הסבר על מה שקורה כאן. זאת הכניסה, זה החלק הקדמי של הבניין. כאן יש קו שעובר ומתחבר, קו ביוב שעובר ומתחבר לאיסוף בקצה. כאן יש דוגמה למשהו שהם קוראים clean out. זה מראה לכם מה יש בפנים. זרקו לכאן כל מיני דברים, זרקו לכאן סלעים וכו', והמקום, וזה נסתם. עכשיו, הקו הזה עובר, יש קו אחד שעובר לכיוון ההוא, לכיוון הרחוק, ויש קו אחד שעובר מאחורה, מכאן. קודם כל יש כאן את הבריכת שחייה הזאת, שמילאו אותה במלא מים, אני לא יודע מי כאן צריך לשלם על המים האלה. אבל יש כאן קו, אתם רואים כאן את הקו, זה הקו של הביוב. עכשיו הוא אומר שזה לא קו מקורי, מה שקרה זה קדימה, מקדימה זה נסתם, ויצרו כאן את הקו הזה מאחורה. הקו הזה מאחורה הולך לכל אורך הדרך הזו, ומתחבר לקו האחורי שיושב כאן מתחת לאדמה, אתם לא רואים אותו, אבל נמצא בהמשך למשטחי בטון. זה לא קו מקורי, ומה שקרה זה שלא עשו אותו, את השיפוע לא עשו טוב מספיק. פה הוא כבר נמצא למעלה, כמו שאתם רואים, לא הייתה ברירה, הוא יצא מעל שטח הקרקע, וכאן הוא נכנס נמוך יותר, אבל לא מספיק נמוך. ומה שקורה זה שכאן באזור למעלה, המים חוזרים חזרה. כאן באיזשהו חלק נמוך יותר, המים חוזרים חזרה ולא ממש מתנקים. זאת לא בעיה רצינית, אבל זה אומר שלא כל הביוב זורם החוצה, ואז שמנים וכל מיני דברים כבדים יותר נשארים כאן ולא יוצאים, וככה הם מתחילים להיסתם. הקו הזה ממשיך מפה עד הסוף, ושם אני עוד מעט אראה לנו יוצא לאיזה קולקטור. מה שהוא מציע לעשות זה לעשות שני דברים. אחד, לפתוח כאן את האדמה בחלק הזה, לנתק את הבניין הזה מהקו שממשיך לשם, לקחת את הקו ביוב פה, לחפור אותו ולחבר אותו לאן שהראיתי לכם שם קודם, שזה הייתה סתימה, שזה שם קו פתוח, ואת הקו פה אותו דבר, לחפור אותו, כי גם פה הוא יותר מדי גבוה, ואני אראה לכם איפה הוא יוצא מהבתים. הם עשו כאן מין אלתור, הנה, זה קו ביוב שהם אלתרו, הקו הזה, אתם רואים, הוא מעל הקרקע, מכיוון שכבר לא היה מקום להכניס אותו, הקו כאן גבוה מדי. ואז הקו הזה למעשה ממשיך, וכאן הוא יורד בגובה שלו, ויורד עד שהוא מגיע כאן, יש כאן מין קו ביוב, זה לא קו ביוב, זה... איך קוראים לזה? מין מחל כזה של הביוב, זה נקרא קולקטור, ומפה זה כבר יוצא הלאה, ומפה כבר אין בעיה. מהאזור הזה כבר אין בעיה. בקיצור, אז אפשר לעשות את זה פה בצורה הזו. הצעתי לו גם שיבדוק אפשרות לחבר את הבניין האחורי שהראיתי לכם לקולקטור הקדמי. הוא אומר שהקולקטור הקדמי זה כבר לא בשטח שלנו, זה בשטח של העירייה, ואנחנו צריכים לקבל אישור מהעירייה להתחבר. אני לא מאמין שתהיה בעיה, הוא כעיקרון גובה לפי עבודה. אז כמה ימים שהוא צריך לעבוד פה וכמה חומרים שהוא צריך להשקיע פה, זה מה שהוא יגבה. הוא נתן כבר הצעת מחיר היא לא זולה, אבל יש כאן חפירה, אני לא יודע אם בובקט או אם פועלים, אבל זאת העלות.